לתמיד? האירופאים ייתנו לך גב לתמיד? החברה הישראלית תיתן לך גב לתמיד? אלה השאלות החשובות. תראי, יש פסוק בקוראן שאומר, אין אללה מע סאבירין. אללה הוא עם בעלי היכולת לסבול לאורך זמן. תבין, סבר, אין לנו מילה כזאת בעברית, כי אין לנו מושג כזה בעברית. סבר זה אדם שיכול להיות במנהרה חודשיים ושלושה, לא רואה אור יום, בכושר אוכל, בכושר כלום, יצא עם הקלאץ' ויהרוג יהודים. למה? כי יש לו את היכולת לסבול לאורך זמן. וזה לא ברור עם החברה הישראלית. אז אתה אומר שבעצם הפנטזיה הישראלית שאולי נגיע זה נקודת שבירה של החמאס, שבה החמאס פשוט באמת או ייכנע או יקרוס לתוך עצמו, זו פנטזיה ישראלית שאין בינה לבין המציאות קשר. הם חיים בתוך הבועה הישראלית. הם חיים למען אללה. אללה איתם. הם לוחמי ג'יהאד. אנחנו לא